מודרני, יפני. תמוך הלב והעוגות ניסו שוב יוצא לדרך, תחת רגליו המגילה הופכת לקשת רכה. הוא צועד באים של גלי חיטה מזייבים, הוא צועד באים של גלי חיטה מזייבים, שם השיבולים לוחשות סיפורי עתיקים. זהו סיפור על אישה עדינה בעלת אוזן סופי, רות היפה האמיצה שבחרה בחיים. רוח נושבת בסתדות, שרה על נאמנות, של אישה ממואב שבאה להעניק הכל, של אישה ממואב שבאה להעניק הכל, ומרחוק מהדה בקצה האופק. ניסו שומע צחוק ילדים ושיר יפו, הרי הוא גבוה ביקורים, בירות של התחדשות, הרי הוא ידיים שירו במקל על לבוא עולם, רימונים אדומים, תמרים מתוקים, מתוקים וענבים צלולים זמן, נותנים את הטוב שבנו, מגישים את הביקורים, כדי שהתורה תפרח והשמיים יברכו. אשכולות של אותיות, עבריות הופכות צללים, כך שורים בקש זוהר וסרטי זהב עדינים, ילדים שמחים מתקרבים, איזו מסע מריב. ניסו תופס טענה יפה ושיבולת של חיטה, הוא מצטרף למחול, הלב מתמלא פליאה. בימי המגדה שעתיק היינו באים להודות על שבת המיינים שהעול הצמיח בשדות, לא שומרים עזרה שעלינו לטמון היטב באדמה, כדי שיום אחד בליבנו היא תצמיח נשמה. הרי הוא גבוה ביקורים, בירות של התחדשות, הרי הוא ידיים שירו במקל על לבוא עולם, רימונים אדומים, תמרים מתוקים, מתוקים וענבים צלולים זמן, נותנים את הטוב שבנו, מגישים את הביקורים, כדי שהתורה תפרח והשמיים יברכו. השדה מתנועה, הלילה מתפוגג, הסלים זוהרים בחלל, פתאום רוח מלכותית